היי, שעכשיו אני מראה לכם את הכלבים שלי, זה ממש מתוקים. פעם קודמת הראיתי לכם אותם, אבל הם היו... כן, בקיצור אני מראה לכם. אז טוב, הנה. זאת הכלבה שלי. אני אראה לכם עכשיו את הגורים. ובצהריים שאח שלי יקום, כי הוא עוד לא קם, אז אני אראה לכם אותם ממש טוב, אני אראה לכם אותם ממש מבפנים מהכלוב. אבל זאתי הדבר הכי חמוד בעולם. אני הרבה יותר אוהבת אותה מאשר הגורים. יש לי גם אותות אני זרובה על הכלב הכי חמוד בעולם.